Έφερε και τη δεκάμα καφέ μήνυμο μια στιγμή. Το άλλο βάζω. Το ρεβάζω. Είναι στην πόλη χάρη. Βαλίμτσάι δεν. אז שם יצא 1 שווה n מינוס חצי למדה חלקי v ואחרי סידור יצא ש-n שווה 10 וחצי אבל הוא לא יכול להיות אתה לוקח את ה-n הכי גדול עד ל-10 וחצי וזה ש אז גם פה n יהיה 10 mx ואז כמה קווה מינימום יהיו לי? כמה? 20. נכון. 2 כפול 10, 10. אוקיי? בום. שמנו 1, בודדנו את n, נמצא 10 וחצי. 20 שווה מינימום. כן. כשסינוס תטא שווה ל-1, אז תטא שווה ל-90. ואז מה זה אומר? שהאור בכלל לא יפגע במסך בעצם. זה כאילו... הוא יתקדם לאורך המקורות. כן. בפועל מה שיקרה בדרך כלל זה שה-n הזה לא יצא שלם. יוצא מ-10 עד 7, ואז זה אומר שהזווית הכי גדולה היא 88 מעלות, לא בדיוק. היא לא בדיוק. אז המקרה הזה אפשר ליצור אותו במקרה כזה? זה מאוד פוליטי, זה כמעט תשעה, זה לא... שריג עדיפה. שריג עדיפה. יאללה, בואו נעשה שריג. בואו נעשה את הזוועה. זוועה? סתם זה לא תאורטי. ברגע שעושים שאלות, אתה פתאום נהיה מה זה קרה, רק צריך לעשות את זה. שזה מעצבן או שזה לא תאורטי? רגע, אתה תגיד חוקי. אני פתאום לא אופיס כאן עובר, אני צריך לסחור. הנה, יש מסחור. מבינים כל אחד בגלל רק כדי לסחור. מבינים סתם רעי. נכון. לכן לא כדאי לתרגל, והייתי רוצה לתרגל איתכם, אבל אנחנו לא... אין סימן. לא מספיקים לי, אנחנו מדברים את יום שלישי כל הזמן. אני לא אסביר למה, יודעים מה אני לא אסביר למה, אבל זה שתי שניות, נעשה את זה בקצרה. אם אני אשתמש בשרטוט של קודם, אוקיי? יש לי שני חלופים. סבבה? שני חלוצים, מסך, עוד לא. ויש לנו ענף, והיה לנו את ה-LN הזה ואת ה-XN. זוכרים הכל, נכון? כן. ופה היה תטא-N, ופה הורדנו ענף, ובלה בלה בלה. אוקיי. אנחנו הוכחנו שסינוס, סינוס תטא n, למה שווה? n? n, זה לא טוב, אני לא מבין לסחור. n, גימל, אני לא מבין לסחור. אני לא עוזר, אני עכשיו, למה טנגנס תטא n שווה? כי בזוויות קצת... xn לחלק לבין. ל-xn? אוקיי, אתה יכול לצאת אין. אבל לא אמרנו את זה פה, שאין חלקי. מה קורה? תפסיק? כן. לא? נו, עכשיו, מה אני יכול לעשות פה? תראו, בזוויות קטנות, טנגנס שווה לסינוס. שווה לזווית עצמה. מה? נכון. זה לא במעבודה. תבדקו את זה אפילו עם המחשבון, מוצאים בזווית קטנה, תראו שסינוס וטנגנס יוצאים ממש אותו דבר. אז אני יכול עבור זוויות קטנות. עבור זוויות קטנות הם שווים, ולכן אני מקבל שמרחק ה-N, מרחק עבור מקסימום מסדר N, חלקי ה-L הזה שהוא קבוע, זה המרחק של העסק הזה מהמסך, נכון? כן. שווה ל-N, למדה, חלקי U. יפה. ומכאן ש-XN זה מה שווה? L, וגם ג'. N, ג'.
שאל חלקי אילן, אתה יכול להוסיף לשווה אל חלקי אילן, כאילו, בשם. מה המילים? מה? מה? אתה יכול להוסיף שווה אין מוגים, אין לב לחלקי D, שווה ל... המילים בשווה. ואל חלקי אילן. פחות
אוקיי? אם ניכנס לדברים, מה יצא? יצא יפה השוק בסוף. כולם רואים שה-N מצטמצמות על פתיחת סוגריים? כן. יישאר לי למדה L חלקי D. אוקיי? כלומר, המשחק יגיד דלתא X, לפעמים כותבים אותה ככה, חלקי L שווה למדה חלקי D. זו נוסחת יאנג, אוקיי? סתם, ככה קוראים אותה אותה. לדעתי מהספר שלכם. אל זה המרחק בין המקורות המרכב. גם דרוך גל, D המרחק בין שני המקורות. דלתא X זה הרוחב פס. בקירוב, והקירוב הזה נכון שהזוויות קטנות. מה זה? דלתא X זה רוחב פס. אז רגע, זה לא סדר. לא, עוד לא סדר. עוד מעט סדר. רגע, יש חוב רואה, זה קורה. יפה, הוא קבוע עבור זוויות קטנות. אם תסתכל פה, זה צריך להיות גדול גדול גדול. אתה רואה, אלו הם פחות יותר גבוהים, אז קודם כל נהיה קטן יותר. כן. זוויות גדולות יותר. אוקיי? הקירוב הזה נכון לזוויות קטנות. אז אני ארשום. הקירוב הזה נכון בשני תנאים. א', ש-L הרבה הרבה יותר גדול. ממה? מאוד מאוד גדול. הם קראו לזה D, הם נכון. וב', שהזוויות קטנות. אין הרבה יותר גדול ממה? מה זה D? א', אני יכול להסביר. אני רק אומר דבר כזה, נוסחת יאנג אני יכול להשתמש בה כש-L מאוד מאוד גדול לעומת D וכשהזוויות מאוד קטנות. למה הוספתי את התנאי ש-L מאוד מאוד גדול? כי L מאוד מאוד גדול השתמשנו בו בהוכחת הנוסחה הזאת קודם, כשהוכחנו את זה גדול L היה חייב להיות גדול. אז אני רוצה שתבינו, בנוסחה הזאת שאתם אוהבים להשתמש בה מותר להשתמש רק עם התנאי א', כלומר גם לזאת יש מגבלה. אבל ליאנג יש עוד מגבלה בנוסף שהזוויות קטנות. איפה ה-L בנוסחה הזאת? הוא לא מופיע פה, אבל בהוכחה שלה הסכמנו לזה שה-L היא גדולה. אוקיי? עכשיו תכלס, א' תמיד יתקיים לכם שאלות. אף פעם לא יתקיים לכם שאלה אם שה-L מאוד מאוד קטן. לא יקרה. תמיד ה-L היא מאוד גדולה. תמיד המרחק של המסך מהמקורות בו יהיה גדול, יחסית ל-D. אבל רק רציתי שתגידו שטכנית התנאי הזה קיים גם ביאנג וגם פה. אבל הזוויות קטנות קיים רק ביאנג. אוקיי? זהו, סיימנו את הקוד בין שני סדקים. אפשר לעשות צריך לפיפה. עכשיו. מה? שני סדקים. אתם רוצים להישאר עוד? כן, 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 כמעט? כמעט, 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 בטאנגנס זה יצאים חלקי אל. אז במקום לדבר קטנות, אפשר להגיד שאין להם שווה. תמיד. בדיוק. אנלוגיה אחת אחת, בדיוק. כן. התקופה כתקופה של התקופות עשינו? לא. לא. אתם איתי לא עשיתם, לא יודע. לא, עם יעקב עכשיו אני אתן לי איתך. אוקיי. טוב. שמי, רק שנייה נשמע. כן, יש לך כל הדברים של יעקב. הוא שריב זה להיט. זה הכי כיף. באמת. לא, צריב זה קל, זה זורם, זה מספרות קלות, זה... אם אתם יודעים שני סדקים, אתם יודעים שריב. ממש קל. אני גם לא מתקור מהספר, אבל בסך הכל...
רזי על ירמי. אוקיי. שוב, אני לא אצייר כדי לחסוך לנו זמן. תסתכלו ב-188.